ערב טוב לכם עם 6 ניצחונות רצופים. האלופה, הפועל ירושלים, מגיעה לאשקלון למפגש מולה לפני האחרונה. מכבי קריית גת. וקריית גת יוצאת שוב עם דלייני לקילינסוורט. חצי מרחק, יש לו. אגב, בחימום הוא לא הכתיע אף זריקה. האלפרין יתחיל התקפה חדשה ומסודרת. לפחות ככה זה נראה, אבל יותם אלפרין נכנס לטבעת ושם עוד שתי נקודות, ארבע נקודות יש כבר להיותם אלפרין. איכשהו הכדור הזה נשאר בתוך תחומי המגרש, סמית בחוץ, אליהו במאבק שם על הריבאונד, לא מוותר. הכדור הולך לאיבוד, אליהו טוען לעבירה, דאגלס עכשיו מריץ את קילינסוורט, שמסיים את זה בטן קליל. פרטימור, נכנס לצבע, לאולמן, אליהו, גויאבה, הכדור הולך פנימה. ירושלים בערב התקפי טוב, ערב הגנתי טוב עוד יותר. תכף ייכנסו ג'וש דנקן ויותם אלפרין. איזה סגל עמוק יש לדני פרנקו. סימס, חצי מרחק, חופשי לגמרי, הכדור הולך פנימה. ירושלים רצה בכל הזדמנות, וקריית גת פשוט לא יורדת מספיק מהר להגנה. ברטימור לשלוש, גם הכדור הזה נכנס. רפי מנקו רוצה גם הוא לעלות על הלוח, מזהה את הדלילות וה... עובדה שנורא קל לחדור לצבע, הוא לא מצליח, אז אולמן מתקן עם דן קדיר, זה אפילו לא קרוב, זה רק הולך ותופח, ההפרש של הפועל ירושלים, אולי ברטימור יוסיף עוד שלושה, למה לא? הוא כל כך חופשי, אז למה שהוא לא יקלע? שימו לב לתוצאה, 55-23. נותן את זה לסמית, סמית עם סימס, סמית חזק יותר, יופי של מסירה לליאור אליהו, איפה ההגנה של קריית גת? דאגלס, 14-10 לקריית גת ברבע הזה, 17-10 לקריית גת ברבע הזה, דילייני עם 3 נקודות. ואז חיפה, ואז נעריה, ואז ראשון. ברטימור. אליהו. קצת יותר מארבע דקות של כדורסל. נפירו לא מרוכז, מאבד את זה. ברטימור מסיים את זה לבד. במיני דנק אני אתגיר את זה. דקה ו-40. עד לסיום הערב הזה, ברטימור למנקו. גם מנקו רוצה שלשה, אז יש לו שלשה. ירושלים כבר ב-95 נקודות, השניות האחרונות, ירושלים מנצחת ונוקמת בקריית גת על ההפסד האחרון של הפועל ירושלים בעצם בליגה, כאן, באולם הזה, ב-23 נקודות הפרש.